אין כמו בתים עם חתימה עיצובית אישית של הגרים בהם. טרנד ה-DIY, do it yourself, הוא דרך נפלאה להטביע את החותם הזה. בחרס, בגבס, בעיסת נייר או בוושי טייפ, בנגרות, בהפיכת רהיטים מייצור המוני ליצירה הפרטית שלנו. מהי הדרך הנכונה לעשות זאת בעצמנו ובאילו מינונים? עיצוב פלוס, מתחילים. נמצאת איתנו המומחית שלנו להום סטיילינג, אילנית, מה שלומך? בסדר גמור. שאלתי, איך נעשה שימוש מושכל ב-DIY, do it yourself, בכדי שהבית שלנו יראה יותר כמו מגזין עיצוב ופחות כמו עבודת מלאכה? שיעור מלאכה. חשוב, אם אנחנו לא נעזרים באיש מקצוע כדי לעשות הום סטיילינג, שנקבע קודם כל מהו הסגנון שלנו. זה נשמע מובן מאליו, אבל אנשים הרבה פעמים הולכים למתחמי קניות וריהוט וקונים ספה ושטיח ומנורה ושולחן, והם אוהבים את הכל. ובסוף זה לא מתחבר. זה לא מתחבר, אז במקום לקבל מקום שהוא הרמוני וכיפי, יש פה דיסהרמוניה וסוג של בלבול. הצורה שאנחנו יכולים לעשות את זה, והיא נכון. נכון, והיא מאוד מאוד פשוטה, היא, היא ליצור לוח השראה, או מה שנקרא בלועזית mood board. אנחנו יכולים לקחת מגזינים ישנים, או חדשים, לגזור אותם, אנחנו יכולים להיכנס לאינטרנט, פינטרסט זה המקום, הדורה. ויכולים ליצור את זה בדיוק, יכולים ליצור את, את לוח ההשראה הזה דיגיטלי, לאסוף תמונות של, גם של רהיטים, גם של חללים, גם של אווירה בכלל. אווירה בכלל, גם אם זה אפילו נוף לים, כי בא לי שזאת תהיה האווירה שתהיה לי בבית או בחדר שאני רוצה לעשות. בוא נעזור לאלו שלא יודעים אפילו מה לשים על לוח ההשראה. בוא ניתן להם כמה כיוונים. יש, כמה אפשר סגנונות. להסתכל על כמה סגנונות של עיצוב. יש לנו את העיצוב הסקנדינבי, שהוא מתאפיין בהרבה לבן, בטון, מעט שחור, עץ טבעי עם קצת ירוקים. עכשיו אני מבינה את הרקע שלי. סקנדינבי. הוא לא מעיראק. כן, מה עוד? סגנון נוסף הוא הסגנון הבוהמיאני, שהוא שילוב של המון המון צבעים, רקמות, מזכרות מעולמות רחוקים שהיינו בהם, והרבה השפעות מרוקאיות ואסיאטיות. אוקיי. יש את הסגנון התעשייתי, שהוא מאופיין ב... את אוהבת ירוק, הרבה ירוק, ירוק ברזל, זית. ברזל, אני אוהבת. ברזל, מה. שחור, פלדה, ארונות לוקרים, מנורות תעשייתיות ווינטג'. הכל גס. גס וקצת יותר, אבל עדיין יש שם איזשהו סוג של ניקיון. פשוט. בגלל שיש לנו פחות את הטקסטילים, למשל, מאשר בבוימיאני. והסגנון הקלאסי שכולם מכירים, שהוא מתאפיין קצת בהגלגלות, הרבה פעמים יש אח אם זה מתאפשר, בדי פשטן, בהירות מסוימת. כשאנחנו עושים את לוח ההשראה, אנחנו יכולים לראות אם אנחנו מדברים על סקנדינבים, אם אנחנו מדברים על... אז בוא נאמר שבאמת בחרנו לנו איזה סגנון אחד, אז איך אנחנו עושים את זה ב-Do It Yourself? ממה מתחילים? לוקחים את לוח ההשראה שלנו איתנו, קודם כל, כשאנחנו לקניות? הולכים לרכישות. אוקיי. מסתכלים אם אנחנו רוצים לצבוע קיר בצבע מסוים, עדיף שאנחנו נתייחס לצבע הקיר שאנחנו רוצים לצבוע ולהתאים אליו את הרהיטים, לחשוב שהכל בעצם בסופו של דבר צריך לבוא ביחד ובהרמוניה. זה מאוד יפה שאנחנו אוהבים משהו מסוים, אבל הוא חייב ללכת עם דבר אחר שאנחנו אוהבים, ואם זה לא משתלב, אנחנו נצטרך לעשות איזושהי התאמה. עכשיו, חוקי עיצוב בעצם אומרים, שים לך איזה מונומנט אחד שאתה רוצה להתמקד בו, וסביבו תיצור את ה... כן, זה טוב, זה טוב מאוד לשים איזשהו אי-קאצ'ר בבית שלנו, אם זה תמונה, אם זה מנורה גדולה, אם זה עציץ גדול. איך שאתה מגיע ונכנס לתוך הבית אתה, זה יוצר איזשהו סוג של וואו, אבל גם הוא קובע את הטון ואת האווירה שיש בבית. והוא נותן את הסיפור בעצם של כל מה שמתרחש מסביב. בדיוק. אילנית, תודה רבה, עזרת לנו מאוד. אין בעד מה. אנחנו עדיין בענייני עשה זאת בעצמך, ואיתנו המעצב צביקה חורש, שלום לך. שלום לך. והוא מסתייג מהטרנד שסחף רבים, אבל יש לך גם כמה רעיונות מרעננים בנושא. ובכן, ההסתייגות היא כזו שטרנד עשה זאת בעצמך, צריך לנהל אותו בזהירות.
כיוון שהרבה מאוד אנשים לוקחים החלטה לבוא ולוות את תהליך פיתוח הבית שלהם באופן עצמאי, והדברים נעשים בצורה אקראית, ופתאום הבית הופך לאיזושהי חווה ניסיונית של כל מיני תהליכים שאנחנו עושים בתוך הבית, ואיכשהו אנשים רואים ברוב המקרים שהתוצאה לא בהכרח עולה בקנה אחד עם האופן שבו חשבנו שזה יצא. האמת שלרוב. אז אני אומר, סליחה? זה לרוב ככה. בדיוק. וגם לא כולנו כאלה מוכשרים, אין מה לעשות. לגמרי, אז אני אומר... לכן יש אומנים ויש הגרים בביתם. לגמרי, ובאמת בהקשר הזה אני אומר שבמקום עשה זאת בעצמך, עשה זאת עם מעצב. או עשה זאת לפחות עם איזושהי אוטוריטה, אדם שמבין שבציר הזמן שלו חווה הרבה מאוד אירועים של עיצוב, של בתים, של תכנון, של טיפול ברעיד בצורה כזו או אחרת, והיכולת שלו להוביל תהליך שלם, רציף, הוא הרבה יותר מבטיח מבחינת התוצאה. אז נגיד רסטורציה זה כן משהו שהיית מכניס לעולם הזה? בהחלט כן. זאת אומרת, כל הנושא הזה של חידוש, ריפרשינג של מוצרים, זה משהו שהוא בהחלט רלוונטי. גם אותו צריך לדעת איך עושים אותו בתבונה. כל הנושא של לשים פלסטר ולשים צבע פסטלי ולהוריד, ואז יש לך קווים וזה, נראה לי קצת לוקח את הבית ממקום של פרטי ריהוט שהם יותר אותנטיים, שיש בהם איזה רגש, שיש בהם איזושהי תחולה. סיפור. נאמר, שיש בהם איזשהו סיפור, בדיוק. הקורסה של סבתא. בדיוק. אז אין בהם הקורסה של סבתא, אבל גם אותה כדאי אולי אפילו לעשות איזשהו סוג של קורס קטן, שבו אתה מנסה לקבל כלים ולהבין איך לעשות את זה בצורה מדויקת יותר. אז תתמקצעו לפני שאתם עושים. ובכל זאת אנחנו רוצים להטביע את חותמנו האישי בתוך הבית שלנו. אז מה היית נותן ככה? איזה עצה טובה למי שבכל זאת רוצה לומר הבית הזה שלי? אז באמת יש הרבה מקום ליצירתיות בהקשר הזה. אני הייתי מטפל בקירות ראשית. באיזשהו אופן שהוא מעניין, שנותן איזשהו הלבשה, איזשהו דרסינג לבית, ומעיף את התחולה והתחושה הקבלנית, אני קורא לזה הקירות הלבנים. להתחיל מהנושא של חיפויים וריצופים. זאת אומרת, להלביש את הקיר? אנחנו יכולים לטפל ברצפה באופן מעניין. הבחירה של הריצוף, יש לה משקל מאוד גבוה בחוויה של הבית. הקירות יכולים לקבל טפטים. נושא הנגרות. אפשר לקחת גם פריט קיים בבית, לא תמיד זה חייב להיות אותו פריט וינטג' של הסבתא, ובהסתנכנות עם נגר או מעצב, לקבל איזושהי אינטרפטציה, איזושהי פרשנות מעניינת לאותו פריט, להוסיף לו עוד כמה אלמנטים, כדי שאחד ועוד אחד ייתן לנו בסופו של דבר שלוש. כמו ספרייה מדהימה, אני ממש אוהבת ספריות. ספרייה מדהימה זה תמיד נכון, ספרייה מוסיפה ערך תרבותי לחוויה של החלל, ובהחלט יש לה מקום של כבוד בחלל הציבורי. בארץ יש עוד איזושהי נטייה לא לאמץ את זה באופן סוחף, תמיד יש אנשים שמעלים את העניין שזה עושה בלגן בעיניים, אבל מי שבאמת רוצה לתת איזושהי תחולה מאוד נעימה, מאוד אותנטית, עם איזשהו אלמנט של תרבותיות בחוויה של החלל, אני חושב שספרייה עושה את זה, כמו שמוזיקה עושה את זה, כמו שאומנות עושה את זה. ואתה מציע גם רפפות? בוא תסביר, נמק, הנושא של רפפות הוא בהחלט יכול להיות רלוונטי, כי אנחנו מדברים על אספקט שהוא נגרות. הנושא של הנגרות יכול להוות פתרון לא רק בעניין של פריט ריהוט כזה או אחר, הוא יכול להיות גם סוג של חיפוי כלפי הקיר. נושא של רפפות יכול לתפקד בצורה מאוד מעניינת בבית, יכול להגיע בצורות גיאומטריות מאוד מאוד מגוונות. אנחנו מדליקים מאחורי הרפפות תאורה, ולמעשה קיר שלם הופך להיות סוג של גוף תאורה, יוצר גם איזושהי חוויה מאוד חמימה בהוויה של הבית, שזה משתלב עם שטיחים ווילונות הנכונים, אנחנו מקבלים איזושהי חוויה כוללת, שהיא באמת נעימה מאוד, תחושה של בית. ובמשפט אתה גם מציע לחפות קירות בוילונות? עם וילונות? אני חושב שגם בעניין הזה יש כל מיני פרדיגמות, ויש אנשים שהם פחות אוהבים את הנוכחות של הוילונות. הוילונות זה עולם מאוד רחב, מאוד מגוון. יש לנו וילונות רומים, וילונות פלדים, וילונות גלילה, וכן הלאה. הוילון מוסיף הרבה מאוד ערך סנטימנטלי בחוויה של החלל. בכלל טקסטיל יש לו ערך מאוד חווייתי, ולכן אני אומר, כן לעשות שימוש בוילונות. אנחנו הרבה פעמים יכולים להדליק מאחורי וילון תאורה. אלומת האור שחולפת דרך הטקסטיל משרה איזושהי אווירה מאוד מאוד נעימה מה בחוויה של החלל. וזה מחמם. כמו כן, גם האופן שבו מתנהלים עם וילונות בארץ, או בכלל, הרבה מאוד אנשים, אתה פוגש שהם רק בקונטור של החלון, הם שמים את הוילון. ועדי בעד לעשות אותו סטרצ'ינג ולמתוח אותו מקיר לקיר, כדי שהוא ימצא את חוויית החלל. הנה עוד כמה רעיונות מקורים. צביקה, תודה רבה שהגעת, יקירי. תודה רבה לך, היה לי כיף. השבוע במאסט האב מהאינסטגרם שלי, כמובן, אני מאוד אוהבת נגיעות של עשה זאת בעצמך, אבל לא לכולנו יש ידיים יוצרות מה לעשות, אז איך ניתן טוויסט קטן לראית? באמצעות נגיעה כמו במדפים האלו שאתם רואים, שנוסף עליהם טפט קטן בצד, כמו בשדרוג שעשו כאן לצנצנות, ויש עוד כמה דוגמאות שכשראיתי אותן אמרתי, לגמרי מאמצת. יש מה לעשות.
ועלו את הבתים המעוצבים שלכם לדף הפייסבוק שלנו, ואולי תזכו בפרס מתנת. כליל דור, דלתות פנים ומבחר עיצובים מבית כליל. ואם ב-DIY עסקינן, אז קבלו את דנה ישראלי שתלמד אותנו איך לעצב במו ידינו סלסלות חבל טרנדיות שהן תמיד נורא יקרות בחנויות, אבל היום נעשה אותן בעצמנו. פריטי עיצוב מחבל כותנה מאוד אופנתיים עכשיו. אני רואה אותם לאחרונה בכל מגזיני העיצוב הנחשבים. אפשר להשתמש בהם לאחסון דברים, לפיץ' אוף קס ואפילו לכביסה. הפריטים האלה לא זולים כלל, אז בטח תשמחו לדעת שאנחנו יכולים להכין אותם בקלות בעצמנו. החומרים והכלים שנצטרך הם דלי בגודל רצוי, חבל כותנה ו, דבק חם, ניטים ורצועות אור או דמוי אור לידיות. וניגש למלאכה, מניחים את הדלי הפוך ויוצרים שבלול ממרכז הדלי כלפי חוץ. כשלכל אורך השבלול מדביקים בדבק חם. עושים זאת עד שמכסים את תחתית הפח בשבלול גדול. מתחילים להדביק את קירות הסלסלה. הפעם מלפפים ומדביקים את החבל כלפי מעלה. מסיימים כשמגיעים לגובה הרצוי. מוציאים את הדלי, כך שנשאר גוף הסלסלה. מחוררים את רצועות האור בקצוות, ומחברים את הידיות דרך הוריהן לסלסלה בעזרת הניטים. באמת שכל בית צריך כמה סלסלות כאלה. הן כיפיות ופרקטיות מאוד. נראה לי שאני הולכת לאחסן בסלסלה הזו את כל חוטי טריקו הצבעוניים שלי. ומיד אחר כך להכין עוד אחת כזו בגודל ענק לכביסה שהצטברה. כשאנחנו מדברים על עיצוב DIY, עשה זאת בעצמך, בדרך כלל מדברים על פתרון שיכול לחסוך לנו הרבה מאוד כסף. נמצאות איתנו מעיין ומורן, שלום לכן. שלום. והן סיימו לאחרונה את לימודי העיצוב שלהן, וכבר בתחילת הדרך נתקלו בצורך לקצץ בתקציבים ולמקסם את השטח והמקום. אני מבינה שהצבתם דירה קטנטנה בתקציב נמוך. נכון מאוד, הצבנו דירת 55 מטר בתל אביב, בקרבת באזל. דירה תל אביבית סטנדרטית השנה. טיפיקלית היום, כן. בדיוק, המון חללים סגורים, מטבח סגור, מרפסת סגורה, חדר שינה אחד, סלון. סגור. סגור, הכל סגור. אז תנו לי לנחש, שברתם קירות, ביסו. שברנו הכל, כן, פירקנו הכל, כמובן בהנחיית אמיר נבון, שהוא היה המנטור שלנו. לפרויקט הזה. המנטורים, כן. ובעצם הפכנו את הדירה הקטנטנה החשוכה הזו לדירת יוקרה אפילו, שוב בתקציב מצומצם, אבל לדירת יוקרה. דירת שלושה חדרים עם... שלושה חדרים ו-55 מטרים? לא רק שלושה חדרים, אלא שלושה חדרים, חדר החצה, שירותי אורחים ומרפסת חיצונית. אני ממש סקרנית לראות שבעצם מה ההוראות שקיבלתן מבעל הבית? בעצם קיבלנו הוראות לייצר איזושהי שקיפות, איזושהי אווריריות, באמת לנצל את השטח הגדול לסלון, והשתמשנו בעצם בחומרים כלילים, במקום קירות, השתמשנו בזכוכיות. שזה בעצם אפשר לכם להגדיל את החלל. בדיוק. כי כל קיר בבית הוא 10 סנטימטר, נכון. וזכוכית היא 0.8. אז זה בעצם נתן לנו עוד ספייס. גם ארונות, השתמשנו בארונות שהם דו-כיוונים במקום קירות. וככה חסכנו שטח. מקסים. עשינו את החדרים קטנים יותר, ונתנו יותר ספייס לסלון מטבח. שזה המקומות שבעצם בהם יותר חיים. שבהם חיים. וגם לא ויתרתן על המרפסת בסופו של דבר. לא ויתרנו על המרפסת. היה לה דירה, בעצם יש לה דירה נוף מרהיב. לא משהו שמוצאים בתל אביב כל יום, וחבל. וזה משהו שאפשר ליהנות ממנו בצורה אחרת.
תודה רבה, בנות. אני אפילו למדתי שבמקום קיר לשים זכוכית, זה כבר נותן לנו עוד כמה סנטימטרים מאוד משמעותיים בחלל קטן. המון תודה לכם. למה נשים לב כשנחתום על חוזה לרכישת דירה? את זה יאמר לנו עורך דין תמיר יחיא. שלום לך, תמיר. שלום רב. אנחנו מדברים היום על העסקה הכי גדולה בעצם שרוב האנשים עושים בימי חיים, כמעט כולם, רכישת דירה. אז בוא תעזור לנו בבקשה לקרוא את האותיות הקטנות. אז קודם כל, הכלל הראשון זה קחו עורך דין טוב. כמו שאמרת, זה העסקה הכי גדולה בדרך כלל שאדם עושה בימי חייו, שיקח יועץ טוב כדי שלווה אותו בעסקה. אבל גם החוק לא הפקיר את התחום, וחוקקו שני חוקים שמאוד מבטיחים את הקונים. חוק אחד זה חוק המכר דירות, שהוא מבטיח את התאמת הדירה למה שהובטח לך. אפרופו כל הטרגדיות שהיו בדרך. כן, וחוק השני הוא חוק המכר דירות, הבטחת השקעות של רוכשי דירה. זה מבטיח את הכסף שהקונה משלם עבור הדירה. החוקים האלה הם חוקים מיוחדים באופן זה שהם אינם ניתנים להתנאה. כלומר, גם אם בחוזה יירשם סעיף הסותר את הוראות החוק, עדיין הוראות החוק יגברו. לדוגמה, אם בחוזה יכתבו שתקופת האחריות היא שנתיים, ובחוק כתוב 3 שנים, אז תקופת האחריות היא תהיה 3 שנים. 3 שנים, אוקיי. ומה, באיך אתה יכול לעזור לנו כשאנחנו באים לרכוש דירה, למה אנחנו צריכים לשים לב בעת החתימה? הדבר הראשון שצריך לשים לב זה מה הבטוחה שאתה מקבל. איך מבטיחים את הכסף שאתה משלם? החוק מאפשר לקבלן למסור לרוכש דירה מספר סוגי בטוחות. זה יכול להיות שעבוד, זה יכול להיות פוליסת ביטוח, זה יכול להיות הערת עזרה, יכול להיות גם עבוד בנקאית. הבטוחות האלה הן שונות לגמרי אחת מהשנייה. אם אתה מקבל הערת עזרה או שעבוד, אתה צריך לשלם את הכסף רק לפי התקדמות הבנייה. אתה אמור להיות מפקח, אתה אמור להגיע, לבדוק האם הבניין יתקדם, האם כבר נוצקה הרצפה, האם מותר לי לשלם 40%. אתם מבינים שזה הרבה הרבה יותר מסובך. בוודאי. ומה קורה במקרה שאו שהקבלן פשוט עוזב באמצע את העבודה ונעלם, או שהוא אומר שהוא מגיש את זה בחודש מסוים ויש התעכבות גדולה מאוד? היום, לדוגמה, מאז פרשת חפציבה, הקונה לא משלם כסף ישירות לקבלן. הוא משלם את זה באמצעות שוברים. את השוברים הוא משלם בבנק שלו. כמו נאמנות, זה כמו... זה הולך לבנק המלווה את הפרויקט. הבנק המלווה את הפרויקט משחרר לקבלן לפי קצב התקדמות הבנייה. ועל כל כסף שהפקעת בחשבון הפרויקט, יש לך ערבות בנקאית. הבנק מתחייב כלפיך שבמידה ואתה לא תקבל את הדירה, או שלא ניתן לרשום אותה לשם שלך, תקבל את הכסף ששילמת בחזרה מהבנק עם הצמדה. כלומר, זו בטוחה מאוד מאוד טובה, ומי שרוכש דירה בצורה כזאת יכול להרגיש שגם אם חס וחלילה יקרה בלתי צפוי, עדיין כספו יהיה מוגן. אז אנחנו באמת נכנסים לתקופה של הוצאות מאוד גדולות, אנחנו קונים את הדבר שאני... ואני נכנסת איתך לפינה קצת ישראלית, לדעת פחות או יותר מהו שכר טרחה הגיוני, באילו טווחים הוא צריך לנוע, כשכר הטרחה של עורך הדין כמובן. אז תראו, בשנה האחרונה קרה חידוש מאוד גדול, המחוקק הגביל את שכר הטרחה שמותר לעורך הדין של הקבלן לגבות. בעבר היית רוכש דירה מקבלן, היו גובים לך 1.5%, 2%, היום החוק מגביל את שכר הטרחה שאתה משלם לקבלן ל-5,000 שקלים או 0.5% לפי הנמוך מבין השניים. שכר הטרחה של עורך הדין שלך הוא לא מוגבל בחוק, הוא נתון למסע ומתן בין שני הצדדים. מה שמקובל היום בשוק, בדרך כלל שאתה רוצה לרכוש דירה מקבלן, זה בין 0.5% ל-1% משווי הדירה. זה הסכום שנעביר לעורך הדין שלנו, תודה רבה. יחסוך לנו לא מעט כסף. תודה. תודה לכם. שתפו אותנו בדף הפייסבוק בעיצובים מעניינים שצילמתם ואולי תזכו בפרס מתנת. תותחני, יבוא ושיווק מוצרי יוקרה למטבח ולאמבט. אנחנו בעיצוב פלוס מציצים לבית של ידוען שווה ביותר דוקטור מקדרימי מהאנטומיה של גריי. הוא לצערנו עזב את הסדרה לאחרונה, אבל אני מניחה שיש לו יותר זמן להשקיע בעיצוב הבית שלו במליבו. הוא גם מוכשר וגם חתיך וגם גבר שווה ביותר. יש לו בית צעיר, עדכני, בועט, מלא סגנון. אני מאוד אוהבת את המטבח האינטימי והמחבק והמזמין שלו. יש שיח מקסים בין הפנים והחוץ, שזה ממש עיקרון מנחה בבית הזה. אני מאוד אוהבת את הבחירות העיצוביות, כמעט את כולן, למעט גוף התאורה שיורד מן התקרה, לי הוא פחות עובד, אבל אם פטריק היה ממש מתעקש, אז הייתי משאירה. שרון? אני הייתי גם באה להחליף פעם בשבוע מנורה, זה בסדר. בשביל פטריק. כן. הכל בשבילך, אתה רואה? איתי שרון בן צבי, ואיתה אנחנו נשוחח על איך ניתן להדביח את חותמנו האישית בדירות קבלן, מהן האופציות שנותנים היום כדי לתת הרגשה שהבתים בדירות קבלן הן שלנו.
וזאת תהיה תשובתך כבר. בכיף. תראי, כל פרויקט נדלני באשר הוא, בין אם זה מרכזים רפואיים, בין אם זה מרכזי מסחר, בין אם זה בתי מלון, ובין אם זה בוודאי בנייה רוויה. בנייה רוויה, אנחנו מתכוונות לבנייני מגורים. כן. כל פרויקט מתחיל באמת בתכנון מאוד קפדני. אנחנו משקיעים המון המון שעות בלשב ולתכנן את זה נכון, ולתכנן את זה יפה, ולתכנן את זה באמת, כי בסופו של דבר אנחנו צריכים גם למכור את המוצר. אבל צריך ללכת רק רגע צעד אחד אחורה ולחשוב ולדעת ולהבין שלפני תכנון פנימה אנחנו צריכים להתייחס לפונקציונליות. אם מדברים באמת על פרויקטים של בניינים, אז אנחנו צריכים להתייחס אל הנוף. המרפסת צריכה להשקיף לאיזה נוף פתוח. סלון חייב להיות לא קטן. בתקווה. ככל שניתן, כמובן אנחנו מתחילים ומכוונים את הבניין כך שהמרפסות בסוף התהליך יפנו לאיזשהו נוף פתוח ככל שניתן. אבל מעבר לפונקציונליות, איך באמת כל משפחה או כל בן אדם שקונה דירה בבנייה רבויה יכול לשים להטביע את חותמו ולשנות איזה כמה דברים בתוך הדירה? בסופו של דבר לא כל החוכמה אצלנו. כשגומרים לתכנן ומשתדלים לתכנן עבור משפחה, עבור כל פרויקט, את הדירות היפות ביותר, קורה לא פעם שבאמת מגיעה משפחה ואומרת, אוקיי, הקיר הזה לא מתאים לי פה, הצרכים של הילד הזה אין לחדר קצת יותר גדול או קצת יותר קטן. אז ניתן לשנות את התוכניות. כל עוד הדירה עוד לא בנויה, ישנה אפשרות באמת לפנות למחלקת שינויי דיירים שבדרך כלל נמצאת בכל החברות, וטרם הבנייה עוד אפשר לעשות די הרבה שינויים. מעבר לזה, ישנו מפרט טכני שהוא מאוד גדול ומאוד מגוון. אם אנחנו מדברים על חיפויים, על ריצופים, על מטבחים, על צבעים, בכל מפרט טכני ראוי שתהיה יותר מאופציה אחת, יותר מבחירה אחת, יותר מספק אחד. ובכל אחד מהספקים, אם אנחנו מדברים נניח רק על הריצוף, אז יש לפחות 3-6 סוגי ריצוף שהקבלן בוחר, שהקבלן בעצמו בוחר, מנסה לבחור בעצם בקשת הרחבה ביותר, אבל כמובן אחר כך הלקוח יכול לגשת לאותו ספק, the sky is the limit. במידה ואני רוצה לשנות את המטבח ולא להביא אותו מהאינוונטר הקיים, זה אפשרי? בדרך כלל לא. אנחנו, מאחר ודירות של קבלן, יש כל כך הרבה מערכות שצריכות לעבוד פונקציונלית ביחד. השלב בו נכנס למטבח הוא שלב שאחרי שמגיעה אינסטלציה או אחרי שמגיעה אינסטלציה. זאת אומרת, קשה מאוד שכל המערכות יעבדו ביחד. ואם קבלן יחכה שזה ספק חיצוני שלא מוכר לקבלן ולא יודע איך לעבוד עם כל המערכות המשתלבות של הקבלן, יכניס את המטבח שלו באיזשהו שלב שלא עובד ולא עובד יחד עם השלבים, מסבך את כל המערכת. אז באמת בדירות קבלן, איך אפשר לגוון בין מטבח למטבח, בין שכן לשכן? מה ניתן לעשות? הגיוון הוא גדול והוא רב ורחב מאוד. תלוי בתכנון הפנימי, קודם כל, באמת של המטבח. ישנם איזה שהם סטנדרטים של גודל. אבל בחברות קבלניות, בדירה חדשה, רצוי וראוי שבאמת יהיה יותר מספק מטבחים אחד. החברה בעצם מספקת את המבנה של המטבח, את החומרים שהם בסטנדרט הקבלני, ואחר כך זכותו של כל דייר לגשת לאותה חברת מטבחים, או להישאר עם הסטנדרט הרגיל במה שהקבלן בחר, או להחליף ולשדרג. ולקחת את זה לאן שהוא רוצה לחותמו האישי. בוודאי, כמו כל דבר. שרון, תודה רבה לך, יקירה. שמחה. נראה לי שקיבלנו פה רעיונות ולא מעט השראה שיעזרו לנו לשדרג את המרחב שלנו בעצמנו. אנחנו כמובן נתראה שוב בתוכנית הבאה בעיצוב פלוס. ביי בינתיים.